ערב טוב לכם, ערב תשעה באב, התוכנית ריקלין ושוט, כאן בשערי ירושלים, בחומת העיר העתיקה, אותו חמה שבנה סולימן המפואר לפני כ-300-400 שנה, לא זוכר בדיוק עכשיו, נדמה לי אפילו, כן, משהו כזה. נמצאים איתי שניים, איציק רומבי, שהוא מנכ"ל ביזמקס, והוא ילווה את השידור יחד איתי כל התוכנית, ואבי גרינצייג, יועץ אסטרטגי. ערב טוב לשניכם. ערב מבורך. אני רוצה להתחיל איתך דווקא, איציק. אמרנו, סיפרת לי לפני השידור, שהגשתם איזה דוח לנשיא המדינה לגבי עליית התעסוקה של החרדים בהייטק. נכון, אז לא בדיוק אנחנו הגשנו, זאת אומרת, זה קבוצה IATI, איגוד תעשיית ההייטק. זה נורא חשוב לצפים, אגב, אם זה ITI, או BCI, או GDI, זה מרתק אותנו, תדע לך. אתה תתפלא לכמה אנשים זה חשוב. זה חשוב, אני מתנצל למי שזה חשוב. אנחנו בסדר גמור. נשתדל לתת את הקרדיט למי שעשה את העבודה, ומכון הסקר שעשה את הסקר הזה. בעצם בדוח אנחנו רואים גידול מאוד מאוד משמעותי בכמות הגברים ואנשים החרדיות שמשתלבים בהייטק. עדיין כשאנחנו מסתכלים על מספרים האבסולוטיים, אנחנו מדברים על 3% מסך אנשי ההייטק בישראל הם חרדים. כשרובם אנחנו מדברים על שכר מאוד נמוך, והפערי שכר הם עדיין מאוד מאוד גדולים, אבל הדבר המעודד שאנחנו רואים בדוח זה דווקא הצמצום של הפערים לאורך הזמן. זאת אומרת, אנחנו רואים שבחור חרדי שהצליח לעשות את השלב הזה ולהשלים את הלימודים ולהשתלב בתעשיית ההייטק ועובד בתחום ההייטק כבר כמה שנים, אחרי כמה שנים שהוא כבר בתוך התחום, פערי השכר ופערי המקצוע מצטמצמים. אבי, אני שמח על הנתונים שהוא נותן לי, אבל אז אני שומע שאילן שילוח אומר שבעצם שוב החרדים, אתם גנבים, אתם מביאים קורונה. תגיד לי, האנטישמיות הזאת של אנשים כמו אילן שילוח הגזען הזה, היא מפריעה לכם, היא מציקה, זה מגיע לציבור החרדי? אני אחדד לך משהו. אם אילן שילוח היה מנכ"ל של אחת החברות שמיוצגות במקן אריקסון, כבר היו מחרימים את החברה הזאת. בגלל שזה בעצם מקן אריקסון מרכזת יותר מדי לקוחות, אז צריך לבחור מה שנקרא. אני אומר לך שיש כבר למה קבוצות... למה אתם לא מחרימים אותו? יש כבר קבוצות וארגונים חרדים שעובדים על זה, בוחרים, חושבים את מי מהלקוחות שלו להתחיל. הוא ספק הפרסומות הכי גדול להם של הטלוויזיה הישראלית. נכון, יבחרו לקוח אחד או שתיים, זה יכול להיות דם. צריך להגיד, אולי תגיד לצפים, כי לא כולם מאורים. הוא צייץ היום בציוץ אנטישמי. אגב, זה לא פעם ראשונה של אילן שילוח. כן. כמה פעמים שהוא עשה את זה, שהחרדים הביאו את הקורונה לישראל, ועוד פעם נראה גל שלישי בגללם, וכל מיני דברים כאלה, ואילן שילוח ישלם על זה. הוא ישלם על זה במשרתו האישית, או דרך המשרד שלו. כי הציבור החרדי הפסיק להיות נרמס על ידי כל איזה אידיוט שמחזיק חשבון טוויטר ומרגיש שהוא יכול לצייץ מה שבא לו. קם לפנות בוקר, היה לו כנראה איזה כאב בטן, והחליט לפלוט את זה ברשת. זה ייגמר הדבר הזה. תראה, קודם כל הוא התנצל. אבל למרות שהוא התנצל, לא אנחנו רואים היום יותר ויותר את הכוח של החברה החרדית, של התקשורת החרדית ושל אנשים בחברה החרדית, שבעצם הפסיקו להושיט את לתת כן, את תהליך ישר. כן, אנחנו לא נותנים, אתם רואים תהליך? רואים את זה בערב פסח היה עם קופת חולים ממכבי, שעמד מנכ"ל קופת חולים ואמר, דיבר על החרדים, 60% חולים מבני ברק וכל מיני כאלה, רינה מצליח שעברה לינץ' והודחה בסוף לשבוע, לא מספיק. ובסופו של דבר היה צריך להתנצל על זה, ולא סתם התנצלות מן השפה ולחוץ. הציבור החרדי עומד על הרגליים יותר ויותר, ואני חושב שזה משהו שאנחנו נראה אותו עם השנים יותר ויותר חזק. והדברים האלה מספיק שלוקחים פה ומשתלחים בציבור, כאילו החרדים הם איזה שקופים. בואו נעשה שני הפסקה, נלך אחורה 2,000 שנה, אנחנו נמצאים ערב תשעה באב. שאלתי אתכם לפני השידור מתי מתחיל הצום, התחיל פה ויכוח מעניין, אז אני אשאל שוב. בואו תראו קטע, מתי מתחיל הצום? כן, אבי. בשקיעה, לא נראה לי שהיא תגיד פתח לזה. בשקיעה אנחנו, זה, השאלה בדיוק מתי השקיעה. האם השקיעה אנחנו מדברים, אני הלכתי לפי הזמן של הדקת נרות, פחות או יותר. הדקת נרות זה לפני. שמעון, אתה צריך להחליף כיפה. אתה צריך להחליף כיפה בצבע הנכון, ואז יהיה פה דיון, נפתח פה דיון ישיבתי. אני אגלה לך סוד, אני אגלה לך סוד, אני אגלה לצופים שלי סוד. אבא שלי, זיכרונו לברכה, כל חייו הלך עם כיפה שחורה. נו. הוא מעולם לא הלך עם כיפה סרוגה. הוא לא, אף פעם הוא לא, יוסי פוקס, אל תיבהל. זו האמת, הוא היה בלחי, הוא לא יודע למה, הוא לא קנה את הקטע של המתחניקים. מה השתנה בין דור לדור? היינו בשיקון ציוני דתי, בתל אביב. זה זרם עם החברים. אז זה זרם עם החברים, הוא לא אמר לנו מילה, אבל הוא אף פעם לא הלך. שוב, לא הבנתי. זה מזכיר את האמירה על הסלאם, על הכיפה. תמיד שאלו למה נתניהו תמיד הולך עם כיפה שחורה. נכון. ותמיד כל הזה שמים כיפה לבנה, כיפה סרוגה כזאת. טוב, אם לאורי חסם עם בנט אני יכול להבין את זה. נתניהו תמיד הלך עם כיפה שחורה, תמיד אמרו שהוא הולך עם כיפה שחורה כי הכיפה סרוגה בכיס שלה, בכיס שלו. עכשיו, לאחרונה, הראו תמונות שהוא הולך עם כיפה סרוגה. כי כנראה הסרוגים כבר לא בכיס שלו. אופה, אופה. אז אנחנו... בואו נעבור שנייה בצורה רצינית. תשעה באב, אבי, מה באמת תשעה באב אומר לך? למה אתה צם?
אני חושב ש... קודם כל, יש לנו את החורבן הבית, אנחנו באמת חסר לנו ההבנה, אתה יודע מה? באמת חסר לציבור החרדי. אני אגיד לך משהו. תגיד לי, אבותינו, אני אגיד את זה, כן, נקדם את הדיון. אבותינו שהיו באירופה ובאסיה ובאפריקה, והיו רואים מצב של מאות אלפי יהודים דתיים וחרדים, מקיפים פה את ירושלים, נכון. את עיר המלך, ורואים אחרי זה את היהודים יושבים, כמו בגטו, בלודג' או בתוניס, כאילו הם... חד וחלק. חבר'ה, אנחנו לא מנותקים קצת מהארץ? אי אפשר לזלזל במה שמדינת ישראל... אני לא מזלזל, אני שואל. נכון. עם החזקת עולם התורה, עם באמת הביטחון שיש... מעולם לא היה כזה דבר. הביטחון שיש לכל יהודי והכל, הכל בסדר. אבל אתה יודע מה, בוא נזכר מה לפני 15 שנה, אל תלך 2000 שנה אחורה. אריק שרון, אביר הימין, באמת, האיש הכי זה, הגיבור סבסטיה, בא ועוקר יישובים, ועוד לפני זה כל הזה עם טליה ססון, עם דוח המחזים וכל זה. אנחנו עדיין בגלות. אנחנו, נכון, אנחנו בגלות בין יהודים. אנחנו גולים בארצנו? אנחנו גולים בארצנו? אנחנו גולים בארצנו, כן, עדיין אין לנו את... קרומבי, אנחנו גולים בארצנו? אני חושב שבאמת, הנקודה של תשעה באב צריך להסתכל קצת אחר. קודם כל, באמת, בתשעה באב אנחנו מסתכלים, יש את הסיפור הידוע על רבי עקיבא שהסתובב, 70 שנה, משהו כזה, אחרי חורבן הבית. וצחק, ושאלו אותו למה אתה צוחק. הולך עם חברים ורואה שואל יוצא קודשי הקודשים, והם בוכים, אומר, ועל מה אתם בוכים? והוא אומר, אני ראיתי, כמו שראינו שהנבואה של זכריה התקיימה, כך אנחנו רואים שהנבואה העתידית התקיים, ולכן הוא צחק, ואומרים לו, עקיבא נחמתנו, עקיבא נחמתנו. עכשיו, הסיפור הזה, זה לא, למה אומר עקיבא נחמתנו? יש, חבדניק, יש שיחה של הרבי, הרבי מלובביץ', שאומר בעצם, הסיפור הזה זה לא רק בגלל שהוא אומר, אוקיי, זה, יש בזה גם משהו טוב, כי אנחנו רואים שאחרי זה יהיה, אלא זה תחילת של תהליך. החורבן הבית בעצם מדבר פה על, על תחילה של תהליך שמאותו רגע אנחנו בעצם הולכים לקראת הגאולה. עכשיו, למה אנחנו עדיין צמים? באמת כל מה שיש לנו, כי בסוף הלב של הסיפור, שזה בית המקדש, ובאמת שגאולה אמיתית, גאולה אמיתית עדיין לא קיימת, ואנחנו צריכים כל הזמן לזכור את זה. נכון שיש לנו... מצד שני, יש לנו את הסיפור של קמצא וגבר קמצא. נכון, אז אנחנו יכולים לראות באמת הרבה הרבה התקדמות, ו... רגע, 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 אל תפחדו מהשאלה. יש לנו או, או, יש לנו בעיה של שילוח. רגע, רגע, תכף אני רוצה. ואז אומרים, מפני הנבונותו של בשחיה בן אבוקלס, חרבה ירושלים. ושאני מדבר איתכם, אני שואל, האם יכול להיות שאנחנו ענוונים מדי, ענבים מדי? יש האם היו... אנחנו קפדנים מדי, ענוונו, אתם מבינים? כן, אנחנו קצת ענוותנותו, אנחנו קצת ענבים, נמוכים ענבים. מדי. אבל בוא נתחיל בסיפור ענבים, של... ענבים, הסיפור של ראו בירוי שזורך. על פניו, זה לכאורה לא בשליטתנו, אתה יודע, אומרים, תמיד צריך לצמצם בסינת חינם, צריך לצמצם בסינת חינם. איך אפשר לצמצם בסינת חינם? יש מישהו שזה קופץ שילוח כזה בטוויטר ומציית ולמחת זה. העניין הוא שכן, אתה מצמצם סינת חינם כשאתה תופס את אלה שמפיצים את הסינה וממקד בהם את המאבק, אתה משתיק אותם. כן, נכון, אותם אתה צריך להשתיק. קרומבי, מה אתה אומר? הגיע את הנושא הזה של פילוג שיש לנו. אני שאלתי על הקפדנות, על הענוותנות שלנו. האם אנחנו לא ענבים מדי, לאור הסיטואציה? קודם כל, יכול להיות שענבים מדי, ואני אתחבר למה שאבי אמר, להוריד בסינת חינם, זה אני יכול להגיד על המעשים שאילן שילוח, לדוגמה, נתנו אותו כדוגמה, כן, אנחנו נתקוף אותו ואנחנו נלחם בו עד חורמה, במה שהוא אומר. אל תפיץ פילוג בעם. אבל לא באופן אישי, יש הבדל בין, אני אומר, עשית בעיה, אתה בעייתי, או הדברים שלך הם בעייתיים. אני מדבר על המעשים שלו, מעשים אפשר לתקן. בן אדם, הבן אדם עצמו הוא... טוב, בואו נקפוץ ישר לפוליטיקה. הממשלה מחליטה להרחיב את המענקים לכל ילד, ואתם יודעים שדבר כזה לא מעורר אמפתיה לציבור החרדי ישר, וכבר אני שומע את האנשים. הישג גדול, קודם כל צריך להגיד, זה הישג גדול לחבר כנסת גפני. האם זה הישג? האם זה הישג? זה לא רק החרדים מקבלים את זה, אתם יודעים את זה. בוא נשאל שאלה פשוטה. זה עוד ציבורים. אתה יכול להתכולל בשמו, הציבור הערבי גם... אני מאוד מנומס, אני, אתה יודע, פוליטיקלי קורקט זה השם שלי. ערוץ 20 אנחנו מדברים פתוח הכל על השולחן. סחתן, כן אבי. אבל צריך לזכור משהו אחד. בסוף יש פה באמת משהו לא הוגן. אין שום סיבה שילד רביעי לא יקבל מימון. הרי מה נושא פה? זה לא כסף, זה לא מחלקי פה איזה מענק עתידי או טווח רחוק. אומרים ילדים רעבים, משפחות שצריכות להתמודד עם הקורונה... זה ילדים רעבים? זה הטענה. בוא, אחרי אתה תצטקה לחלק המיליארדים האלה. העוני, אוקיי? העוני בחברה החרדית, אנחנו מכירים את המספרים, הכמות, אגב, אם אנחנו מסתכלים גם הרגע על האנשים שיצאו לחלט בתקופת הקורונה, אז יש סיכוי הרבה יותר גבוה, בערך 30% יותר סיכוי לצאת לחלט אם אתה צעיר, אם חרדי. אתה בלי השכלה, אם אתה אישה, חבר'ה, ואם אתה חרדי. חבר'ה, התחלנו את התוכנית במחמאות לחרדים שיוצאים יותר לעבודה. אבל מוצאים אותם לחלט. אי אפשר בקצה שלה הייתם להגיד, יש עוני, כי לא עובדים. חבר'ה, ממה נפשך? קודם כל, אנחנו מדברים עדיין על אחוזים מאוד קטנים, כל הסיפור הזה שחרדים בהייטק, בסוף אנחנו מדברים
על אחוזים מינור. לא, אבל חרדים עובדים. לא, חרדים עובדים זה כבר 50%, אני חושב. אבל זה שני דברים, רגע, רגע, יש שני דברים שצריך להעיר על זה. קודם כל, כעת החלט... 30%. גם מי שיוצא לעבוד כעת צריך להתמודד עם המשבר של הקורונה, יוצאים לחלט והכל, ודבר ש... אבל זה כל הציבור הישראלי. ודבר שני, גם יוצאים לעבוד, זה תהליך, בוא, אתה עדיין באמצעו של התהליך, כן? ואל תשכח שמקבלים שכר יותר נמוך, והם לא נמצאים עדיין בשוק העבודה באופן נורמלי ולגיטימי, אתה יודע שמסתכלים עליהם כמועסק רגיל. ולכן המצב יותר, יותר לחוץ, וגם יותר ילדים. זה נחשב הישג פוליטי של דגל, של גפני, מי? על שם מי זה רשום? הישג חתום על גפני. הכופתות. גפני אישית ודגל התורה בעיקר, מסביבו, אבל גפני בכוחו כיושב ראש ועדת הכספים, יכל לבלום את הסיפור הזה של המענק, באוצר הבינו את זה, נכנעו, הלכו לקראתו, אגב, הם לא הלכו לגמרי לקראתו. זה עד ילד 50, 500 שקל, ואז אחר כך זה יורד 300 שקל לילד. זה חד פעמי? כל המענק הזה כרגע הוא חד פעמי. לא, כי יש בציבור חוסר הבנה, אנשים חושבים שחזרו המענקים של נתניהו ביטל בתחילת שנות 2000. מדובר על מענק חד פעמי. איפה ש"ס בסיפור הזה? ש"ס עשתה משהו אחר, אגב, יאמר לזכותו של דרעי, בלי רעש וצלצולים. הוא הגניב איזשהו מענק שאמור לעבור של תלושי מזון למשפחות שמקבלות מעל 70% הנחה בארנונה, גם אמור להיות מחולק בשושו, תלושים לקניית מזון. זה לכל הציבור הישראלי? הכל, גם זה, גם החלק הראשון, לכל הציבור הישראלי, כל אזרח בישראל מקבל את זה. בוא נדבר פוליטיקה עכשיו, ממש ארדקור. זה נראה שלמרות שנשארו מספר חודשים ספורים עד סוף שנת התקציב. אתה ממש פסימי. נו. נתניהו מתעקש על תקציב חד שנתי, כלומר, סיכוי גדול שהולכים לבחירות. איך הסיעות החרדיות מתייחסות לזה? בוא נגיד את האמת. יש כעת הצעת חוק של סיעת דרך ארץ. אתה יודע, כמו שהם נראים כרגע, הייתי קורא להם דרך ללא מוצא. כן. אבל הם הגישו הצעת חוק להאריך את הגשת התקציב עד לנובמבר. כן. כן. עכשיו צריך לזכור שיש עם זה בעיה. בגץ יכול להחליט שהוא לא מקבל הארכת חוק כזאת. היה פעם אחת בתולדות המדינה תקדים כזה שהכנסת אישרה לעצמה להמשיך לפעול. מה, אחרי... זה, מה זה נותן עם זה עד נובמבר? אם עד נובמבר אז כבר הלחץ יורד, אז אפשר להעביר בשלוש קריאות. אין 20 יום שנשארו, אלא נשארו כמה חודשים, ואפשר להגיע להסכמות או לנסות לשחור. צריך לזכור, אבל כל הסיפור הזה, כאילו מסתכלים, כל הסיפור של להעביר את התקציב, זה רק עניין פוליטי, האם הממשלה תשרוד. צריך להבין שיש אלפי פרויקטים שתקועים. שתקועים בגלל הסיפור. נדמה לי שרשם העמותות אמר שאלף עמותות צפויות להיסגר. זה בגלל הקורונה. אנחנו עובדים. בגלל הקורונה. אתה יודע כמה פרויקטים שאני מעורב שאין, שיש כסף, אתה מדבר עם משרדי ממשלה, אומרים לך, תקשיב, מאושר, הכל, עברו מכרזים, עברו כל מיני דברים. המון פרויקטים תקועים, נכון. למה לא מעבירים את התקציב מחר בעצם? חד שנתי או דו שנתי, תחליט. למה נתניהו רוצה חד שנתי? של מה, סיבה רשמית? אמרנו שדברים אמת, תחליט. זה מקצועי, זה, לא. צריך להגיד משהו ככה, אני אגיד לך, לכל אחד מהצדדים... קובי, מה אני אעשה איתו? שמעון, לכל אחד מהצדדים... עזוב, הוא קורץ לי תוך כדי. לא, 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 לכל אחד מהצדדים יש גם קלף מקצועי וגם קלף פוליטי. מה הקלף המקצועי לעשות תקציב חד שנתי לשלושה חודשים? הקלף המקצועי, וזה ההמלצה אגב של כל בחירי האוצר... לא, הם שינו. לא, לא, לא. שינו חלקם. מרידור מדבר על תקציב חד שנתי. כשאתה מדבר על, נגיד, על החשב הכללי... עדיף שמרידור פחות ידבר ויותר ביקש מחברה חיצונית. מה הסיבה? כי הם אומרים, אנחנו לא יודעים להתמודד עם הקורונה. יש לך עוד שנה שאתה לא יודע לאיפה היא תתפתח, אתה לא יכול להעביר כבר עכשיו לרוץ קדימה שנתיים. מה הדדליין, אבי? מתי צריך להחליט אם הולכים לחד או דו? אם אין חקיקה, הקריאה השלישית צריכה לעבור תוך 20 ומשהו יום, 25 יום בערך. תוריד מזה שבתות ושישי. אני אגיד לך, אבל מה, אתה ממש על הקסקס. אתה אמרת מקודם, איזושהי זה, לא יהיה תקציב, אנחנו נלך לבחירות. נכון. אתה נותן ממש הרבה מדי קרדיט לגנץ. אני חייב להגיד לך. מה אתה אומר, הוא נכנע? בוודאי שהוא יכנע. אין לו ברירה כל כך, אין לו ברירה. אין שום ברירה. אגב, יש עוד אופציה שעולה כעת בחוגי הימין, צריך לדבר גם עליה. יהיה תקציב חד שנתי, אני כמעט... הימין עובדים כעת לשחזר מחדש את הגוש, אחרי הסקרים שבשך תקופה מראים שהאוזר והנדל לא הולכים לשום מקום, ואמיר פרץ ושמולי לא הולכים לשום מקום, וגם בשורות האחרונות שכחול לבן כנראה לא יחזרו לכנסת, מנסים לגייס 2-3 עריקים, כמו שהיה בתחילת הקדנציה. אני יכול להגיד לך שהסמה הזאת מאוד רצינית, ואני יכול להגיד לך אפילו שיש עריקים. השאלה היא... יש את התרגיל החוקי. הבעיה זה התרגיל החוקי. הבעיה התרגיל החוקי, כי ברגע שמפילים... אז מצאו טריק עוקף. אני לא יודע אם אתה יודע מה הטריק העוקף. אני אגיד לך כאן בשידור. שתי עצבות. הטריק העוקף כן להציע קודם את יריב לוין, או מישהו דיברו על כמה שמות אחרים, ואז אחר כך להחזיר את זה לנתניהו. בונה. ידידי, שבעה... מאיפה אתה יודע את זה? פרשן פוליטי, צריך להצדיק את הטייטל, לא? שתדע לך שאבי, היום בחברה... בוא נעדמת אותי, כי זה באמת, שמעתי ממקורים, מקורות... הקודש פנימה. לא, לא אומר, מאזור ההיכל. מה הסיכוי שילכו על כזאת סיטואציה? אני חושב שהם יהיו בטוחים בזה שיש 61 אצבעות. אתה יודע מה השמות? בטוחים ברמה של מיליון אחוז. אתה יודע מה השמות? יש את תמנושטה, יש עוד כמה כיוונים, בתוך כחול לבן, מחוץ כחול לבן. אוקיי, אני בלי שמות, אתה יודע מה השמות? אגב, גם אמיר פרץ ושמולי לא נשללים. אוקיי, אני לא אומר מה השמות. בוא לא נשלול אותם, בוא לא נשלול. יש סיכוי שילכו לכזאת מהלך? אם יש 61 אצבעות בנקר, ואל תשכח שזה כולל את בנט וחבורתו גם, אז ילכו על זה.
אני מהמקורות ההיכל והקודש שומע שלא ילכו על זה. רק לסיכום אתה צריך להבין... עד שיהיה 61 בטוחים. כי יש חוסר אמון בין בנט, אל תשכח. פרסומות, מוסי? פרסומות, היא עושה לי ככה, פרסומות. אין ברירה, שיחה ניתה מעניינת, אבל... אתה צריך להבין שבשביל זה ביבי צריך לסמוך על בנט. יפה. חברים, אנחנו רוצים להתפרנס. אל תלכו לשום מקום. כאן, מהכניסה לירושלים. עוד מעט חוזרים אליכם. אנחנו כאן בכניסה לירושלים, העיר שחוברה לה יחדיו, לכבוד תשעה באב שיחל מחר בערב. עלינו ויכוח מתי יתחיל לצום. קובי פינקלר, הפרשן הצבאי שלנו, ערב טוב. אתה יודע שנולדתי כאן? איפה זה כאן? אתה יודע שאת השיירה הזאת הראשונה עשיתי ביום, בחג השבועות, הראשונה עם עוד 200 אלף איש, ארבעה ימים אחרי ששת הימים. בששת הימים הלכתי ברגל דרך הצלפים, עד לביתי. כן, רק צריך להגיד שהשער הזה נפרץ לדעתי לכבוד הקיסר הגרמני. נכון, 1898. כן, נכון, כן. בביקור שלו הוא גם היה באוגוסטה נכון, ויקטוריה. נכון, כי הסוס שלו לא יכול להעלות. נכון, הכרכרות, כן, כן. נכון. מה זה נולדתי פה, אבל איפה פה? ירושלים, רסקו, תלביה. רסקו ותלביה זה לירושלים. והשכונות היחד. ירושלים זה פה. זה נכון. אבל בסדר. קובי, תגיד לי, בוא תחתוך, הצופים של ערוץ 20 רוצים לדעת באוזניה, אני שומע אותם. האם היה אתמול אירוע או שצהל ביים פירוטכניקה ואיף אשן ונורים ולא היה כלום. ולא בפעם הראשונה. זה כואב, זה פוגע בי הדברים האלה. קובי פינג, תראה איך הוא נעלב, שים לב לנעלב. כן נכון, קובי. אתה צודק. אתה נעלבת. קובע, נכון, תשמע. לא, היה אירוע, היה אירוע. אני לא חושב שלא נכון היה להגזים בדרמה שלו, כי בסופו של דבר חוליות חודרות גם מרצועת עזה, גם מן הצפון, ראינו כבר מספר הם חצו קו כחול באמת? זאת הייתה נקודה, התצפיתניות של צה"ל, שבאמת, על פי מידע מוקדם, ידעו להכין את כל המערכה. פורסם שעקבו אחרי החוליה הזאת כבר שלושה ימים. עקבו אחרי החוליה הזאת ועקבים אחרי חוליות נוספות, כיוון שהשטח כולו נאסף על ידי מודיעין קרבי מאוד משובח, לא בכדי דיברנו שנינו גם באבימה, גם באולפן, על כך שצהל תגבר בייחוד את נושא המודיעין ואת המודיעין הקרבי, ובהתאם לכך גם איבה את מערך התצפיתניות, ולכן זיהו את החוליה הזאת. אלא מה? אין באזור הר דוב, היינו שם, שידרנו כתבה אפילו לערוץ 20 כאן לפני כחודש, אין באזור הר דוב בין ה... הר הזה, לבין הכפר שובה וחוות שבה, אין גדר. אין גדר. ולכן, ברגע שחצו את הקו הכחול, או אז פגיעה בריבונות ישראל, או אז כוח של יחידת הנחל, חטיבת הנחל, גדוד 931, ירה לעבר החוליה הזאת. לא הייתה מטרה להרוג אותם. למה כדי לא להסכים? רגע, אל תעביר לי את זה ככה. אני מקשיב. ירה לעבר החוליה. נכון. הצליח לא לפצוע אף אחד, כי בדיונים מוקדמים, בתרחישים של מצבים כאלה ואחרים, החליטו לא לפגוע, ולכן ירו, נקרא, מה שנקרא ירי הרתעתי. כל עוד זה לא סיכן את החיילים, ולכן הירי היה במרחק של למעלה מ-300 מטרים, ממוצב גלדיולה, לכיוון החוליה הזאת, וברגע שהם חצו, לא נתנו להם להתקרב 10 מטר למוצב, לא נתנו להם להתקרב אפילו לא כדי 50 מטרים. זו מדיניות שלא פוגעים במחבלים שחוצים את גבול ישראל, שכל אלופי צהל נוחים איתה? או שזה הוראה מדינית בכלל? זה שילוב. באמת כל הדברים כאן הם שילוב אחד גדול. אני אסביר לך במשפט אחד. אנחנו עומדים לפני, דיברת על תשעה באב מחר בערב, ואנחנו עומדים ביום ראשון בין הזמנים. עם ישראל וגם גם למוסלמים צריך להגיד יש חג. חג הקורבן, אבל זה נקודתי. אצלנו יש בין הזמנים, עם ישראל אמור לנפוש בצפון. תיירות פשטה את הרגל כמעט בצפון ובמרכז ובדרום. כמעט פשטה, למרות שיש התאוששות עכשיו. צה"ל, מערכת הביטחון, המערכת המדינית, לא תיתן עכשיו עוד אירוע שלא אנחנו יכולים לגרור אותם לשם. לכן השיקולים הם רבים. כמו למשל חגי תשרי, כמו למשל פסח, ישנם שיקולים נוספים. אי אפשר להגיד שאנחנו מנותקים מכל דבר ודבר. יוסי יהושע, הכתב של ידיעות אחרונות, כותב, איזה ארגון מחבלים ינסה לפגוע בצבא שנמצא בדריכות באמצע היום, כשכולם רואים אותו ושולח חוליית מחבלים? למה הוא מרמז? א', זה שטות מה שהוא אומר, כי אני יכול לספר, כן, תשמע. נכון, הוא בא, בטאי. קובי. לא כל דבר שיוסי יושע אומר, קדוש קדוש. לא, אתם יחד באותו ארגון, אתה יושב ראש הארגון. אז נכון, אז יוסי יושע מפרש את הדברים שלו, ואני יכול לספר ליוסי יושע כמוך. למה שטות? כן. כי בשנה שעברה, בראשון בספטמבר, אירוע שמכונה לגמרי במקרה בין המצרים, כמה דרמטי וכמה אמיתי, בארבע אחר הצהריים, שוב, בחום היום, בצהרי היום, ארגון החיזבאללה יורד טיל קורנט לעבר אמבולנס צבאי, התכוון להרוג שם, הוא לא ידע כמה יש בפנים, אבל הוא ידע שיש בפנים 5-6 אנשים, אז זה לא שהוא עשה את זה בשעת לילה. רק לפני שנה, אותו אירוע, אותה הכנה, אותה מוכנות של צהל. החיזבאללה פועל גם באמצע היום,
החיזבאללה חטף את גולדווסר ואת רגב, זיכרונם לברכה, בשמונה וחצי בבוקר. השמש כבר הייתה במרום השמיים, השמש עולה הבוקר בחמש וחצי, בדיוק היה 12 ביולי, אז להגיד שהחיזבאללה איזה ארגון. האם המשוואה שחיזבאללה מנסה לכפות עלינו, שלא נפגע במחבלים שלו בסוריה, פוגעת בחופש הפעולה של צה"ל, ומונעת ממנו למנוע את ההתבוססות בציר הזה של סוריה וגם עיראק? לא, לחלוטין לא. זאת הייתה גם אמירתו של ראש הממשלה היום, בחוכמה רבה, בפיקוד הצפון. זאת הייתה אמירתו של גם של בני גנץ וגם של הרמטכ"ל בשיחות סגורות. אנחנו, היעד המרכזי שלנו, לא לאפשר את ההתבססות של איראן בסוריה. ולכן מה שלא יהיה. שם. נכון, ולכן הפעילות שם תימשך. גם הלילה יכול להיות שתהיה שם הפעילות, גם מחר בלילה וגם שלשום בלילה. ישנם הרבה מאוד אחוזים של דברים שאנחנו לא מדברים עליהם. ישנה פעילות כל העת. לפגוע בחוליה או לא לפגוע בחוליה זה קל מאוד, אבל השיקול היה שיקול הרבה יותר רחב דעת, משכיל, ולמרות הכל, צהל כל כך במוכנות שהערב הזה הוא מעלה כוחות נוספים. עוד יותר. עוד יותר, מיוחדים. כי אנחנו צפויים, כי אני מבין שחיזבאללה אומר שעדיין נכון, צפויה תגובה. נכון, כי מבחינתו הוא לא נתן את הביטוי שלו לעם שלו, לא קיבל את המחיר שהוא היה רוצה אותו, ולכן כאשר מעלים שם לצפון ומתגברים שם במערכות של טילים מדויקים. בסופו של דבר אתה אומר אחד השיקולים היו שמירה על התיירות בצפון. גם התיירות בצפון. במצב שאנחנו מדברים עליו, אם שצהל מתגבר כוחות ושיש חשש עכשיו לתגובה נוספת, אז עדיין אנחנו פוגעים בתיירות. לא? לא עדיף כבר... אתה לא פוגע בתיירות. לעצור את זה פעם אחת. אתה לא פוגע בתיירות. שלושת רבעי שעה קיבלתי תמונות וגם הייתי בדרכי לצפון. הגעתי על כמעט קו הגבול שם. מאות אנשים גדשו את אתרי התיירות. ומה אתה חושב שאם צהל היה מגיב והיה הורג את המחבלים האלה שחצו את הגבול? תוך שנייה יש ירידה דרמטית בהזמנות, ביטולים. מה? אם הרגנו, אם ירינו עליהם והיה מתיחות וצהל מתגבר כוחות, אז אנשים כן ילכו לצימר? לא. אם הרגנו את המחבלים, אז אנחנו לא ילכו לצימר? אם הרגנו את המחבלים, ישנה לזה תוספת של תגובה מהצד השני, תגובה קשה, תגובה חריפה. אני רוצה לחזור לדברים שאתה אומר עכשיו לגבי הכוחות הנוספים שעולים, כוחות של טילים מדויקים, למה אתה מתכוון? לא, יש שני דברים. אחד, כוחות של הבן שלך, לא נפרד יותר מכך. כן, הבן שלי כבר שם כמה שבועות. אז יש עוד כוחות כאלו, כוחות חיר מיוחדים כן, נקרא להם. אוקיי. כוחות חיר משובחים נקרא להם. כן. לא נפרד מעבר לזה. לא נפרד. וגם את כל מערכת הטילים המדויקים, כן. מה זה? לא הבנתי. הבנת, יפה מאוד. ישנם טילים... הצופים שלנו לא הבינו, אני הבנתי שלנו, אותך. ישנם טילים מדויקים שצהל נמנע מלפרט את היכולות שלהם, אבל אם, רגע, אבל ישנם טילים מדויקים שצהל לא נמנע מלפגוע בהם בסוריה, שלא יגיעו לאדמת לבנון. טילים מדויקים, קרי טיל שמסוגל לפגוע עד מרחק של 10 מטרים, במרחק של ירי של 200 קילומטרים. אז צהל קידם מערכות כאלה. נכון, צהל קידם מערכות כאלה. שהוא רומז למה? כדי לפגוע בנקודות מדויקות, וכדי לא לפגוע במערכת שלמה. למשל, אם בכפר לבנוני ישנה חוליה מסוימת שמתמקמת שם, או מפקד בכיר, לא רוצים להגיע למצב שבו יפגעו בכל הדיירים שם, בכל האנשים הבלתי מעורבים. שוב, מאותה סיבה שדיברתי עליה. קובי, הנחתי היום בבוקר, בצהריים, ישנתי לבקף. פתאום שמעתי פיצוץ, עוד פיצוץ באיראן. כן, הפיצוצים באיראן מחלק מהתוצאות של כל הפעילות הללו, לא שמעתי דווקא הבוקר בצהריים, יכול היה. להיות, אני, כי, אני לא עוד ישן, אחד. כי אני לא ישנתי טוב, אבל בסופו של דבר הפעילות של צהל נעשית כל הזמן, אני לא יודע דווקא על איראן כי שם אין לי מידע, אבל הפעילות במקומות אחרים נעשית כל הזמן, והיא תעשה כל הזמן, והעובדה שצהל דואג לפרט ולהסביר את מה שאני אומר, היא איתות לצד השני. אני חייב להגיד שעד עכשיו נראה שיש מפקד מעולה לצהל, כוכבי, שיודע מה שהוא עושה, וישר כוח גדול. נכון. קובי פינקל, פינקלר. ואין לו גם עימותים עם ראש הממשלה. הם עובדים יפה, כל החשבון הזאת עם גנץ. לא השנת מה שאמר... אתה הכנסת את המילה. לא, אני אומר, גם גנץ. אמרתי שאין לו עימותים עם ראש הממשלה. לא, לא, הם עובדים כולם יפה ביחד, וצריך להגיד את האמת. קובי פינקלר, הפרשן הצבאי, מצוין שלנו, תודה רבה. תודה רבה. אנחנו יוצאים לפרנסה, אנחנו מיד חוזרים, אל תלכו לשום מקום. ערוץ 20, עומדים, היינו בשערי ירושלים, מחר בערב תשעה באב, אנחנו עושים משדר מיוחד כאן בחומות העיר העתיקה בכניסה לירושלים המקורית, האי הקדושה. נמצא איתי איציק קרומבי וגם אדווה לוטן, מנכ"לית עמותת מדעת. אני רק לפני שנתחיל את הרעיון, אני רוצה להגיד שעוד מעט תהיה מסיבת עיתונאים עם פרופסור גמזו, אנחנו נעביר אותה בשידור ישיר.
את בעצם, אתם רוצים, העמותה שלך, אתם רוצים שהציבור יהיה יותר מעורב בקבלת ההחלטות בנושא הקורונה. אני מדייק? אתה מדייק. תסבירי לי בבקשה למה את מתכוונת. אני אסביר. אנחנו יודעים שיש היום משבר אמון מאוד חריף בין הציבור לבין הממשלה בכל מה שקשור להנחיות של הקורונה, והמגפה הזאת זה משהו שאי אפשר שנתמודד איתו בלי שיתוף הפעולה של הציבור. עכשיו, חלק מהבעיה היא שאין באמת הסברה נכונה של מה האתגר שעומד לפנינו ומה הציבור צריך לעשות כדי לשתף פעולה. ראש הממשלה דיבר כמעט כל ערב, יש פה נבחרי ציבור שאמורים לייצג את הציבור. אני רואה שאתה מסתכל, את מחייכת עליי בצחוק מזלזל. אני לא מחייך בצחוק מזלזל בכלל. אני אומרת שמה שנעשה פה בגל הראשון, כולל המסיבות עיתונאים האלה שאתה מדבר עליהם, לא באמת היה הסברה. להפחיד את הציבור מפני מודלים אפשריים של תחלואה. בחזית הכלכלית, הרבה פעולות, הערכת דמי האבטלה, החלט, הסיוע לעסקים ולעצמאים, המענק לאזרחי ישראל ועוד תוכניות שבדרך. אבל הכל מתחיל בחזית הבריאותית. החזית הבריאותית שנועדה לשבור על הבריאות שלכם ועל החיים שלכם. בשבוע שעבר מינינו יחד את פרופסור רוני גמזו לפרויקטור הקורונה הלאומי, ופרופסור גמזו יציג היום תוכנית. אם הייתי צריך לתמצת את המילה, במילה אחת, את מה שחבוי ו... עומד ביסוד התוכנית הזאת, זה המילה ביחד. אנחנו פועלים ביחד, אנחנו מגבים אותו ביחד. לא במקרה בני גנץ פה, הוא ידבר מיד אחריי, אחריו שר הבריאות יולי אדלשטיין. אני מצפה מכל שרי הממשלה לתת גיבוי לתוכנית הזאת, ואני מצפה מאזרחי ישראל, כולם, בלי יוצא מן הכלל, לשתף איתה פעולה. ביחד ננצח את הקורונה. בני, בבקשה. תודה, אדוני ראש הממשלה, שר הבריאות, סגן שר הבריאות, פרופסור גמזו וכל החברים, אזרחי ישראל. מזה מספר ימים ובתאום עם הרמטכ"ל החלה עבודה בצה"ל ובמערכת הביטחון להקמתה של מפקדה שתעסוק בקטיעת שרשרת ההדבקה. לפני שעה ומשהו, בתאום עם הרמטכ"ל, אישרתי את הקמת המפקדה הזו. היא תעמוד לרשותך, פרופסור גמזו, לכל דבר שתצטרך. וככלל, אני אומר לעם ישראל, מערכת הביטחון, יחד עם צה"ל וכל הגורמים המעורבים בעניין, עמדו, עומדים ויעמדו לרשות כל דבר שקשור בהדברת המגפה הזאת. צה"ל יודע לנצח מלחמות, הוא ידע לנצח גם את המערכה הזו, והוא יעמוד לרשות המדינה ולכל מי שפועל בעניין הזה. שיהיה בהצלחה. ערב טוב. על מנת לנצח במלחמה צריך לאסוף ניצחונות בקרבות. בקרב הראשון, כנראה קרב הבלימה, הצלחנו, לא במספרים טובים, במספרים גבוהים מדי, אבל עצרנו את העלייה. היום אנחנו יוצאים לקרב נוסף. בדרך כלל בקרבות כובשים את הפסגה, כאן זה קרב שונה. צריכים להוריד את העקומה כלפי מטה. אנחנו יוצאים לקרב הזה על יסודות טובים של הדברים שנבנו עד כה על ידי משרד הבריאות, השותפים היקרים שלנו, פיקוד העורף וצה"ל וכלל משרדי הממשלה, עם מערכת בריאות חזקה יותר, כולל רופאים ואחיות נוספים שנקלטים בימים אלה, עם ניסיון שצברנו ועם צוות מקצועי שהצטרף אליו גם פרופסור רוני גמזו, ממונה על המאבק הזה, ממונה על המאבק בקורונה. יחד איתנו, עם כל הגורמים, בסיוע ש... כבר קיבל וימשיך לקבל ממשרד הבריאות, מנכ״ל משרד הבריאות, כל צמרת המשרד, ממני בוודאי, אני סמוך ובטוח שנוכל לנצח את הנגיף. המרכיב הנוסף... תודה רבה על האולפן בערוץ 20 שחזר לנו את השידור אחרי שהוא חטף אותו, אנחנו מודים לכם על זה. תודה, אפילו לא אמרתם לנו כלום, אבל אנחנו נמשיך בשידור כאילו לא קרה כלום.
אז אדוה לא טען, אנחנו היינו באמצע, לפני שחתכו אותנו, בלי לומר, התחלת לדבר על העניין שצריך לערב יותר את הציבור לדעת מה קורה, ואני אמרתי לך שבגלל זה הלכנו לבחירות ויש ממשלה ויש כנסת שמבינה מי נגד מי. זה לא עובד ככה. כשמדברים מלמעלה לציבור, התוצאה היא שהוא יכול לבחור מה הוא רוצה לעשות עם זה ומה הוא לא רוצה לעשות עם זה. כל תהליך שעשו בעולם בשנים האחרונות שעירב את הציבור, גם בבריאות, גם בתחבורה, גם באיור, הוכיח את עצמו כהרבה יותר אפקטיבי, כי אנשים משקפים... את לא מנסה לעקוף את השיטה הדמוקרטית, כי אני לא מכיר שום מדינה... לא קשור לדמוקרטיה. תני לי מדינה אחת בעולם ששיתפה את הציבור עכשיו בהחלטות על הקורונה. זה לא קשור לדמוקרטיה, ואני אסביר. רגע, תני לי דוגמה למדינה ששיתפה את הציבור בהחלטות על קורונה. אני לא חושבת שזו שאלה רלוונטית, ואני אסביר למה. מכיוון... כלומר, בישראל רוצים להמציא משהו מיוחד. קודם כל, אנחנו סטארט-אפ ניישן, זאת לא תהיה הפעם הראשונה. או שיש פה קבוצה של אנשים שלא מקבלת את תוצאות הבחירות, וכל הזמן יוצרת פה עמותות. אני לא מבינה למה אתה לוקח את זה לפוליטיקה, כי אני אסביר למה. כי אני מנסה לשאול, על סמך איזה מודל את מביאה את זה. אני מנסה להסביר. המודל שלי הוא בכלל לא מודל פוליטי, וזאת לא סוגיה פוליטית. אנחנו יודעים שהקורונה היא מגפה שהמאפיינים שלהם התנהגותיים. אתה צריך שיתוף פעולה של הציבור. כשאנחנו מדברים על אתגרים התנהגותיים, אנחנו צריכים לאמץ מודלים מתחום הכלכלה ההתנהגותית ומתחומים אחרים. ומה שאנחנו יודעים זה שכאשר הציבור שאמור לבצע את ההנחיות הוא שותף לקבלת ההחלטות, מביאים בחשבון את נקודת המבט שלו. ומי ייצג את הציבור? אבל אני לא מבין, נגיד שאנחנו עושים עכשיו שיתוף ציבור ואנחנו אומרים, האם צריך לשים מסכות או לא, ויש... מי ייצג את הציבור? חלק אומרים שכן, חלק אומרים שלא, ואז להפך, אתה רק מייצר עוד יותר אינטריגות. אני לא חושבת שאתם לוקחים את זה לכיוון הנכון. כן, אנחנו לא מבינים מה שאת אומרת. אני אנסה להסביר. בבקשה. אנחנו לא מסתכלים פה על דמוקרטיה, אין פה הצבעות. יש פה איזשהו דיון, בסופו של דבר קבלת ההחלטות, למשל, כרגע תיעשה על ידי פרופסור גמזו. נכון. ומועצת המומחים שלו. אבל כאשר מקבלים החלטה, לדוגמה, על פתיחת מערכת החינוך, בלי לשלב את ההורים והמורים בתוך הסיפור הזה... מה זה אומר לשלב? תסבירי. לשמוע את מה שהם אומרים. להציג להם למשל את התוכנית ולהבין את זה משפיע עליהם. יש מומחים, יש עכשיו פרויקטור ויש פורום מומחים ויש ממשלה ויש זה. ובממשלה יושבים נציגים של כל חברי האוכלוסיות. אנחנו מדברים באמת, ממשלת אחדות, ממשלה מאוד רחבה. יש שם נציגים של כל האוכלוסיות ויש גם שר חינוך שלצורך העניין אמור לייצג את מערכת החינוך. ויש שר בריאות ויש את כל השחקנים. מה הרלוונטי פה הציבור? ואמרת גם, אני רוצה רגע לחדד, אמרת פה, דיברת על ההסברה שהיא לא מספיק טובה בגלל שהציבור לא משותף. יכול להיות שההסברה לא מספיק טובה. אני לא נכנס רגע, אבל למה את חושבת שזה יפתור את הבעיה? אני לא אומרת מה, שזה... מה, זה הדבר... אומר שהיא ההסברה יותר טובה בגלל שהציבור יהיה עכשיו? שותף? טוב, אנחנו... עכשיו גם זו? אנחנו חוזרים למסיבת העיתונאים עם הפרויקט של הקורונה. השידור עובר אליכם. סקים נופלים, אנחנו מבינים את זה, אבל אנחנו יכולים. אנחנו יכולים לנצח את זה, אנחנו יכולים לעשות את המאמץ... זה דורש באמת באמת, כפי שראש הממשלה אמר, את כולנו. את כולנו במאמץ אחד, כל אזרחי מדינת ישראל. מה אנחנו עוד צריכים לעשות? אנחנו צריכים בעצם לעשות חוזה חדש בינינו לבין האזרחים. יש איזושהי בעיה של התערערות האמון. אנחנו בשנים, בשבועות, בימים האחרונים... ראינו ירידה באמון, והדבר הזה גרם בהחלט למצב שבו המגפה עלתה. מה אנחנו צריכים לעשות? מצד הממשלה, החוזה החדש זה אומר שקיפות, באמת שקיפות, מקצועיות, ענייניות ושיתוף. אנחנו לא ניתן יותר להגבלות שאין בהם היגיון. אנחנו נקטין את ההגבלות כמה שניתן, וכל דבר בהמשך יהיה בו הרבה מאוד מקצועיות. אני נמצא. אני האחראי. אני לא אתן שיהיו כאן הגבלות שיפגעו בכלכלה שאין בהם היגיון. אני אחראי לזה, ומכאן ואילך זה החוזה החדש שאנחנו חותמים ביחד. מצד האזרחים, מצד הממשלה, כולנו ביחד נבצע את כל התהליך. מצד האזרחים אני צריך אמון, התלכדות, התגייסות, התגייסות להורדה של אותו אר. של מקדם ההדבקה, ציות להנחיות. מאוד חשוב שאנחנו נתקדם קדימה, נציית להנחיות. איזה הנחיות? הדבר החשוב ביותר, אנחנו צריכים בעצמנו לבצע קטיעה
יותר אפקטיבית של שרשרת ההדבקה. היום, אני מצטער, זה לא קורה. מבדיקה לחקירה לבידוד, התהליך לא מסודר, וזה תהליך של אופרציה. סליחה מערכת הבריאות, סליחה משרד הבריאות, זה לא שלנו, זה לא רפואה. זו אופרציה וזה הנדסה, ואני שמח שמערכת הביטחון לקחה, שצהל לקח, יש לו את היכולות, יש לו את הטכנולוגיות, יש לו את הכלים, ואנחנו יכולים לעשות את זה. צהל ייכנס, זה ייקח לנו זמן, אבל אנחנו נקטע את שרשרת ההדבקה, ונעשה את זה, שר הבריאות, אנחנו נעשה את זה טוב, נעשה את זה מאוד מאוד טוב, כי בסופו של דבר זה הלב של עצירת המגפה, ולא רק עכשיו, כי אנחנו צריכים לעשות את זה ולהכין את התשתית לאורך זמן. לאורך זמן, למנוע תהליך שבו אחד מדביק את השני ואנחנו לא עוצרים אותו. אנחנו לא מגיעים אליו, לא מגיעים בחקירות, ולא עושים את זה מספיק מהר. זה אומר הרבה יותר בדיקות, אבל זה אומר קיצור הזמנים של הכל. את זה אנחנו נעשה. הכניסה של צהל היא חשובה מאוד, כי זה מערכת שיכולה לעשות את התהליך הזה במהירות, וזה מה שאנחנו מתכוונים לעשות. אז זה החוזה החדש שאנחנו, הממשלה, עושים את הכל. את כל הדברים באמון גדול, באמינות, בתוך התהליך הזה עם הגבלות שהם כולם עם היגיון ומקצועיות. כמובן, כל צהל בפנים שרשרת הדבקה והאזרחים לעשות את מה שאנחנו צריכים לעשות. באמת, לציית, לשתף פעולה, להתחבר מחדש. ההתלכדות הזו היא קריטית. זה הדבר שאפשר לעשות אותו בזמן אפס. באמת בזמן אפס. חיבור האזרחים. אז איך אנחנו עושים? בסך הכל המטרה היא, במשמעת האזרחית, באמת, באמת, זה לשים את המסכה. תראו מה קורה כאן. תסתכלו כאן על מדינות שונות בארצות הברית, באדום, מדינות שבהן שיעור עטיית המסכות היה נמוך. תראו מה קרה עם התחלואה. בירוק כאן, המדינות ששיעור עטיית המסכות היה יותר גבוה, יותר גבוה מ-75%, 77%, התחלואה ירדה. זה אמיתי, זה עובד. זה מאמץ אישי קטן שלנו, שלכם, להישג לאומי אדיר, כי אנחנו כל כך רוצים להתקדם קדימה. ותראו, יש כאן גרף שמתאר בירוק את שיעור עטיית המסכות במדינת ישראל. האזרחים משתפים יותר ויותר פעולה ועושים את העבודה הנדרשת, אבל זה עדיין לא מספיק, כי אנחנו רוצים להגיע ל-100%. זה מגן. המסכה מגינה עלינו, על המשפחה שלנו, על הקשישים. אני פונה לילדים, תגידו לאבא ואמא, תשימו מסכה, כמו שהילדה הקטנה שלי אומרת. אבל תשימו לב את הגרף הכחול. זה הריחוק החברתי, זה עוד לא עובד טוב. זה אומר התקהלויות. זה אומר שזה גורם להדבקות. וזה אומר שכך אנחנו לא נשיג את הירידה של האר מתחת לאחד. אז באמת, זה מה שאני רוצה. והתהליך בסופו של דבר לא נגמר אך ורק בלהגיד לכם לשים מסכות וריחוק חברתי. לא שמה. הרבה עבודה מסודרת, עשיתי אותה בארבעה ימים האחרונים עם הרבה מאוד צוות מתוך משרד הבריאות. קיבלתי את כל הסמכות, קיבלתי את כל הגיבוי, קיבלתי את כל העזרה. מדינת ישראל רוצה לנוע קדימה. בלב, בלב ליבה של התוכנית, זה באמת החוזה החדש. מסכות, מרחק, היגיינה שלנו, האזרחים. מינימום הגבלות. כל הגבלה שתצא, כפי שאמרתי, תהיה ברורה מקצועית. אני לא אתן שהגבלה לא תהיה ברורה, ואנחנו נבדוק חלק מההגבלות כדי לראות מה ניתן לשנות. מקסימום משמעת, קריטי, זה החוזה החדש. אנא, קטיעת שרשרות ההדבקה באמצעות צהל, מערכת הביטחון. זה שינוי מהותי, כי משרד הבריאות לא הצליח לעשות את זה. מאופרציה גדולה, בטח בקצב תחלואה שכזה. והדבר השלישי, נוסף על דברים נוספים, זה מידע אחיד. מידע אחיד אומר, לא יום אחד נתון כזה ויום אחד נתון אחר, מודל כזה או מודל אחר. אני מתחייב, אני אחראי, שזה יהיה אחיד, מסודר, קבוע, מעורר אמון. אתם יודעים מה? כל מערכת הבריאות מאחוריי. מכירים אותי בתוך מערכת הבריאות, מכירים את הידע ואת היכולת שלי.
וכל האנשים שמכירים היטב גם את המגפה הזו, כולם אומרים שזאת הדרך. אני באמת באמת מבקש, תנו לנו להוביל הלאה ולמגר את הקורונה. מעבר לזה, יש עוד תוכנית גדולה, תוכנית ארוכה, אבל אני בטוח בדבר אחד. באמת בטוח בדבר אחד. ישראל תצליח, אנחנו נצליח. אפשר למגר את זה, אפשר להוריד את ההר, אפשר להוריד את קצב התחלואה. עם כל העזרה שקיימת כאן, עם הציבור הזה, אני מתחייב שאני אמשיך עם החוזה, שאנחנו נלך בדרך הזו. תעזרו לנו, נעשה את זה, כולנו ביחד, נמגר את הקורונה. תודה רבה. המטרה המרכזית היא להשיב את אמון הציבור כפי שאתה הכרזת. מה אתה למד מהרגע שבו נכנסת לתפקידך כפרויקטור על אופן ההתנהלות של המשבר בחודשים האחרונים? האם זה נכון שבשיחות עם מקורביך אתה מדבר על בלגן שלם ועל התנהלות רשלנית וקלוקלת, אם במערך הבדיקות ואם במערך האפידמיולוגי? ואני אשמח אם גם ראש הממשלה יוכל להתייחס, כי שמענו את התוכנית שלך, אדוני ראש הממשלה. פרופסור גמזו מדבר על קריטריונים שקופים וברורים, על הצורך להגדיל את האמון הציבורי, אבל רק לפני שעה קלה מגיע מקורבך. חזרת אלינו, אנחנו כאן בכניסה לעיר העתיקה, מחר תשעה באב, אנחנו עם אדווה לוטן, נכון? נכון. תני לנו משפט אחרון, כי יש לנו פה קטיעות של השידור בגלל מסיבות העיתונאים. אז אולי בואי תגידי את תני את הפוינט שלך. אוקיי. הציבור צריך להיות מעורב לא בכנסת בלבד, הוא צריך להיות מעורב בתהליכים הכלליים, מדעת כעמותה כלל מגזרית שמייצגת את הציבור בנושא בריאות הציבור. ציבור יכולה להיות או צריכה להיות המועמדת המתאימה להביא את הפרספקטיבה של הציבור לדיון. אדווה לוטן, תודה רבה לך, אני מצטער על הרעיון המקוטע הזה, אבל זה צו השעה. אנחנו יוצאים לפרנסה, תכף נחזור לפה, יוסי פוקס יהיה איתנו. יש פה דברים מעניינים, אל תלכו לשום מקום. חזרתם אלינו כאן מליבה של ירושלים, יוסי פוקס, עורך דין, פרשן המשפטי שלנו, ערב טוב. ערב טוב. תשמע, אני נדמתי היום. שי ניצן משקר? טוב, הוא בעצם השלישי בפירמידה הזאת של הדיפ סטייט, אחרי מנדלבליט וליאת בן ארי שנתפסו בשקרים שלהם, עכשיו גם שי ניצן. תגיד, זה היה הבן שלו שנתן מכה לשוטר או לא? אין לי מושג. אמרו שלא, אמרו שכן. אני יודע שיש על זה מחלוקות, אבל זה... הם הוציאו הודעה שלו, ובסוף. אבל אם נהיה ממוקדים... שמעתי שדובר משרד המשפטים מדובר אותה. תראו, יואב יצחק חושף היום דבר מדהים, שבעצם נפתחה שוב בדיקה על ידי נציב התלונות על הפרקליטות, השופט רוזן, בדיקה מחודשת של פרשת דנינו. פרשת דנינו, כידוע, הוא נחשד בקיום יחסי מין עם מי שהייתה כפופה לו, וכאשר ניצבים אחרים הסתבכו בפלילים, משום מה הסיפור שלו ככה מחוץ לרדארים, נסגר משמעתית, הוא היה מפכ"ל המשטרה. מה מתברר? נדמה לי שהם היו באותה יחידה בצבא, יכול להיות? דנינו ושי ניצן. אם זה כן, זה חשיפה של רע ריקלין, זה אני לא יודע. לא, לא, נדמה לי. יכול להיות. אבל אני רק רוצה להיות ממוקד. מה שהתברר, הרי בעבר כבר רוזן בדק את הסיפור, ואז הוא אמר, טוב, הפרקליט לא מסר לי מספיק מידע, סגר את התיק. כרגע נחשף ועלה חשד ששי ניצן למעשה הדליף את ההקלטה שהייתה מראש, בין דנינו, החקירה. הדליף, תקשיב, את ההקלטה של דנינו ואותה צדיק, ובעצם הכין אותו לחקירה ומנע... זה לא עבירה על החוק. זה חשד, שנייה, זה חשד... יש התיישנות? לא, לא, בכלל לא. זה חשד... למה לא פותחים בחקירה? רגע, זה שיבוש הליכי חקירה. חשד, את זה רוזן בודק. הוא בודק את הדבר הזה עכשיו. של, אתה יודע מה התגובה? רוזן פנה לשי ניצן לבקש ממנו תגובה. אתה יודע מה התגובה שלו? הוא מבסס את זה, אני חושב, חודשים ארוכים. מה התשובה שלו שהוא לא נתן תגובה לנציב? שהוא עסוק בחקירות נתניהו. הכל פה, אגב, חקירות נתניהו ינקו הכל. מה שמדהים זה ינקו הכל. אני חייב לומר את זה. הוא יכול לשבת לכתוב תגובה לאירוע שהוא עסוק בחקירות. שימו לב, שלושת השחקנים המרכזיים ביותר. בהגשת כתבי האישום התקדימים נגד נתניהו נתפסו בשקרים שלהם. עכשיו אני רוצה להגיד לכם, יש מבוכה גדולה בפרקליטות, ויש לא מדוע? מעט... רגע, אני אגיד לך למה. יש לא מעט הדלפות, חלק גדול מהחומרים שמגיעים ליואב יצחק, לבראשי, וגם לנו, מגיעים אנשים בפרקליטות המדינה, פרקליטות המחוז, שמעשו במה שקורה למעלה בגוף הפוליטי של הפרקליטות. אז הם מבינים שהאדמה רועדת מתחתם. מה הסיכוי שהנציב דוד רוזן יפתח בבדיקה לוחסן חקירה נגד שי ניצן? הדבר האפשרי, אני חייב לומר שבסיפור הקודם שאנחנו חשפנו כאן בערוץ 20, שיש לו למנדלבליט תיק פתוח במשטרה עד היום, הוא לא יכול להתקבל גם להיות פרקליט זוטר, הוא כתב את זה במפורש בדוח שלו,
ואישר את החשיפה הזאת. זאת אומרת, אני סומך על יושרו. אגב, לא תמיד הוא מקבל את כל המידע, הוא מקבל מידע חלקי כל הזמן. הפרקליטות, כידוע, נאבקה בגוף הזה מיום הקמתה. ככה גרסטל, השופט גרסטל סולקה, הפרקליטות, ובעיקר דיפ סטייט שמה, לא רוצים מישהו שיבקר אותם. יוסי פוקס, אנחנו קצת לחוצים גם מסיבת העיתונאים, יש לנו פה את הרב אלעד כהן, תודה רבה לך, יישר כוח גדול. Okay. אתה יכול להיכנס, תעשו את החילוף, זה בסדר, אנחנו נעשה את עצמנו מדברים, כי זו הפרקטיקה העיתונאית, ערב טוב לרב אלעד כהן. שליח חב"ד בכפר סבא. ערב טוב ומבורך. גם בכפר סבא יש שליחי חב"ד. ברוך השם, בטח. כן ירבו. תשמע. לא סתם, אני רוצה לספר לך משהו על זה. לא, תן לו לדבר, כי אחרי זה... לא, לפני שהוא ידבר, אני רוצה לדבר על כפר סבא. מדברים עכשיו על אחדות, והנושא שאנחנו רוצים לדבר עליו אחדות. גם בתוך שליחי חב"ד, לא תמיד היה אחדות. ובכפר סבא, הרב אלעד יכול לספר לנו, במשך שנים, היה שתי בתי חב"ד, לא הייתה אחדות, ודווקא בתקופה הזאת, בגלל כל מה שקורה, וקורונה, וכל הסיפור, היה אחדות. שרקוח גדול. אני רוצה לשמוע אותך, אבל לקראת תשעה באב. איך אתה לוקח אותו? קודם כל, אני קורא לתשעה באב מועד, כי מגילת איכה קוראת לו מועד, והוא עתיד להפוך להיות מועד בעזרת השם, ולכן גם זו הסיבה שבשולחן ערוך נכתב, שלא אומרים תחנון ביום הזה, כי זה יום של מועד. אבל איך אפשר לקרוא לכזה דבר מועד? דבר שלמעשה... אנחנו אבלים וצמים. אבלים. אז ראשית כל, אני רוצה להסתכל על ההיבט החיובי שבדבר. גם מתוך החושך, והחושך הוא ענק, החושך הוא עצום, אתה רואה חושך ברחובות, אתה רואה שנאה ברחובות, אתה רואה פילוג. את הדבר הזה אסור, צריך למנוע אותו פשוט. זה צו השעה. אנחנו יכולים לחבר כל חג וחג לאחדות. אנחנו יכולים לחבר גם כן את שלושת הרגלים, את פסח, אחדות, את שבועות לאחדות, את הכל אפשר לחבר לאחדות. מה עושים כשצד אחד לא רוצה באחדות? אז קודם כל אסור, אין שום בעיה שאני אחלוק עליך. כשם שפרצופיהם שונים, כך דעותיהם שונות. אין שום בעיה בדבר, לגיטימי. אבל עד שזה יורד לפסים אישיים, אסור שזה ירד לרבדים אישיים שאני שונא אותך בגלל שלא, מותר לי לחלוק עליך, מותר לי להסכים איתך, אתה ושתך מסכימים על הכל? לא. לא. יפה מאוד, אז ככה בדיוק גם עם ישראל, אנחנו בני איש אחד. אנחנו חייבים לדעת שאנחנו שונים גם בדעות, לא רק ברבדים החיצוניים, אלא גם ברבדים הפנימיים, והיא הנותנת, בגלל השוני שלנו זה היופי שניתן לאחד את הכל, ובאמת לראות את הקסם האישי. וחבל שאנחנו מתאחדים רק ברגעים כל כך קשים, במלחמות, בחטיפת שלושת הנערים, בכל מיני דברים שליליים. אנחנו צריכים להתאחד למנוע את הדברים השליליים האלה. ואז אנחנו באמת נראה את בית המקדש בתפארתו, מוכן משוכלל, יורד מן השמיים. אתה מאמין שבית המקדש ירד מוכן מהשמיים? אני, כתוב שמי שלא מאמין בזה הוא כופר בתורה ומשה עבדו, כולנו צריכים להאמין, כולנו מאמינים, בני מאמינים. אבל יש מחלוקת בגמרא, והרמב״ם מביא את זה, האם בית המקדש ירד מהשמיים? רמב״ם ורשי. זכור, יורד על ענני שמיים, לא זכור. נפסקה הלכה שמה? נבנה על ידי... נפסקה הלכה שהוא ירד מוכן ומשוכלל מן השמיים, כך נפסקה הלכה. אם זכור, אם זכור. אבל זה כבר במעשים והעבודה שלנו. זה כבר מושפע על ידי מה שאנחנו יכולים לעשות. זה עניין האחדות ועניין השמחה, לו שני דברים שאנחנו צריכים פשוט לעבוד עליהם. גם בן אדם, הכי קל לו להיות בשמחה. תגיד לי כבוד הרב, אנחנו רואים את ירושלים במלוא תפארתה. זה לא ירושלים המקראית ולא ירושלים של בית שני, אבל עדיין זה שכונות ירושלים. עיר גדולה, שוקקת, עם הרבה לימוד תורה. האם יש מקום להקל בקצת מעצום כהוקרת תודה לשמיה על כך? סליחה שאני חולק עליך. כי בגמרא זה מובא. סליחה שאני חולק עליך, אני חושב... לא, לא, אני שואל דברים שמופיעים בגמרא. אז אני אומר לך, גם, כתוב גם כן, על הר ציון ששמם שואלים ילכו בו. אתה אולי רואה, וזה חשוב מאוד לראות את הדברים החיובים שבירושלים. אבל אם אנחנו באמת מסתכלים, אנחנו רואים את ירושלים בחורבנה. כל עוד ואין לנו בית המקדש, אנחנו נמצאים בחורבן וחורבן עמוק. וזו ההלכה שגם נקבעה, שאדם שלא היה בירושלים מול כותל המערבי במשך 30 יום, הוא חייב לקרוא קריאה. הוא חייב לקרוא קריאה ולראות את בית המקדש, את המקדש ששמם. לא רק את הכותל המערבי שאנחנו יכולים לגשת אליו, ברוך השם כבשנו אותו, אלא עדיין חסר. לא לשכוח את זה. אלקצה זה מבנה זמני, ואני חושב שאולי גם אנחנו צריכים לעשות משהו, אבל נגמרה לנו תוכנית. הרב אלעד כהן, כפר סבא, תודה רבה לך. איציק רומבי, תודה רבה גם לך. תודה רבה לכם שהייתם איתנו. אני שמעון ריקלין אומר לכם ערב טוב. אנחנו ניפגש שוב ביום ראשון או שני הבא. שיהיה לכם צום מועיל. ונקווה שהמשיח יבוא בקרוב. ושלא נצטרך לצום, בעזרת השם המשיח יבוא, לא נצטרך לצום. ויבנה בית המקדש, אולי אפילו אנחנו נבנה אותו. בעזרת השם. חדשות ליטל שמש, ישירות מבגדד, להתראות.